היי ילדים, זאת שוב חמוטל. והפעם שאלו את הילדים למה אסור להרביץ. הם בגן לפעמים ככה מתקשים וכשיש איזה דילמות ומרביצים אחד לשני. ואני כל הזמן אומרת אסור להרביץ, אנחנו לא מרביצים ואנחנו מדברים על זה הרבה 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 בגן. והם שאלו אותי למה? כי באותו רגע משהו מעצבן אותם, או הם לא קיבלו משהו שהם רוצים, או מישהו העליב אותם. וזה הדרך הכי נוחה להם, זה לתת להביא מכות. אז למה אנחנו לא מרביצים? באמת, זו שאלה קשה. אבל בוא נחשוב. קודם כל כי מכה זה לא פותר את הבעיה. זה שדחפת מישהו, העפת לו כיף, זה לא פותר את הבעיה, וזה לא נותן לך לקבל את הצעצוע או את מה שרצית. אולי לא עוזר לך להוציא איזה תסכול, אבל אצלי בגן, אז כאילו יש לזה תגובה לא, כאילו מבחינת הצוות ובכלל בעולם. חוץ מזה, אנחנו, ואצלי בגן זה ילדים שמדברים כבר, אנחנו יודעים לדבר. ואם נשב ונדבר עם הצד השני, עם הילד השני, ונקשיב לו, ונראה למה הוא רוצה את הבימבה, ולמה אתה רוצה את הבימבה, או למה הוא רוצה להיות ראשון במגלשה, או אתה רוצה להיות במגלשה, נצליח ככה להבין את הצד האחר, ולהיות ביחסים יותר טובים, ואף אחד לא יזכה, ואף אחד לא יכעס. ובגלל זה עשו, גם כשאנחנו מרביצים, זה תמיד כואב למישהו אחר, ואנחנו לא רוצים להכאיב, כמו שאנחנו לא רוצים שיכאיבו לנו. אז לכן אסור להרביץ. וזהו, לחיים ופתירת בעיות במילים. נשיקות.